זה מספר אחד. עכשיו את יכולה לצלם ככה ולצלם בתוך הרחוב, אבל אין פה אף בית אחד ש... ולא הפרד הבונקר? אין. אז עכשיו אנחנו ניגשים אליו. מבחינת נשק, מה שאפשר, מעט מאוד נשק, אבל עכשיו מה זה בקבוקי מולוטוב? אבל מה זה בקבוקי מולוטוב? זה לא רימון, זה בקבוק תבערה. ברגע שזורקים אותו, הוא ניצח וגורם לדלקה. למה מדברים עם יונה? זה בקבוק עם חומר דליק, וברגע שהוא נזרק, נופל, הוא ניצח. עכשיו, בשביל להכין את צורכי המולוטוב האלו, צריך היה להיות מישהו שיודע, נכון? אחד,